am sailing, I am sailing home again, across the sea. ברוכים הבאים, אחר צהריים טובים. יושב ראש הדירקטוריון, מר אהרון פוגל, המנכ"ל הנכנס, מר אלי גליקמן, חבריי לצוות ההנהלה, מנהלים, עובדים יקרים, וחתן השמחה, המנכ"ל היוצא, מר רפי דניאלי. התכנסנו כאן בהתרגשות גדולה לאירוע הפרידה מרפי, במהלכו ננסה לסכם, לברך, ובעיקר להיפרד מהאיש שהיה חלק כל כך משמעותי מצים ב-39 שנה האחרונות, והנהיג אותה 8 שנים מתוכן. 39 שנים, איך בכלל מתחילים לסכם תקופה כזו? כדי להבין כמה זה 39 שנים, נזכיר שבזמן שרפי היה בצים, ישראל חתמה על ההסכם השלום עם מצרים ועם ירדן, ברית המועצות יצאה מאפגניסטן וגם התפרקה, חומת ברלין נפלה, התחוללה מלחמת המפרץ, נשיאים וראשי ממשלות עלו לשלטון וירדו ממנו, רבין נרצח, האנושות שרדה את באג 2000, התאומים נפלו, מסי נולד, גנגנאם סטייל זכה ליותר ממיליארד צופים ביוטיוב, והיו 10 אולימפיאדות. אך כל זה מתגמד לעומת קורותיו של רפי בצים. ענף הספנות שינה את פניו לגמרי, בריתות נוצרו ופורקו, קווים נוסדו ובוטלו. רפי ביצע מגוון של תפקידים, שהבכיר בהם לפני המנכ"ל הוא המשנה למנכ"ל, סמנכ"ל כספים, מנהל אגף תקציבים, כיהן 3 שנים כמנהל צים בדרום אפריקה, והתמודד עם אתגרים רבים, עם מבנים ארגוניים, עם מנהלים, עמיתים, החלטות ועוד, וקצרה היריעה. וכמו שאתם יודעים, רפי לא סתם היה בצים, הוא צעד עם הזמן, עם המציאות, והחברה טיפס למעלה, מנקודת הכניסה ככלכלן ועד לתפקיד המנכ"ל. הוא שינה והשפיע. רפי היה סמנכ"ל כספים שבנה מסלולי התפתחות וראה בניהול המשאב האנושי מרכיב מרכזי בתפקידו. את התפיסה הזו המשיך וקידם ב8 שנים כמנכ"ל. תמך בתהליכי HR רבים שבכלל לא מובן מאליו שארגון בוגר בעשור השביעי להקמתו יטמיע. תהליכים חוצי ארגון של הערכת עובדים, קורסי ניהול, מודל תגמול. בכלל, אני לא חושב שאני מגזים שאני אומר שרפי לימד אותנו להסתכל על עצמנו כארגון גלובלי. למדוד את עצמנו כיסוד לשיפור ביצועי מתמיד. רפי גרם לנו להזיע פעמים רבות. בכל הדיונים שואל את השאלות הכי קשות. דורש תשובות עומק ולוגיקה. מאחורי כל אמירה מציב שימני שאלה ומעל לכל הנחת יסוד. שולח לו לא פעם לעשות חשיבה ועוד חשיבה, ואני בטוח שרבים פה בחדר שמעו אותו לא פעם את המשפט אומר, תחשבו אתם על הפתרון, אתם אנשי המקצוע. אבל לא רק באמצעות אתגרים מקצועיים, רפי גרם לנו להזיע. מי שביקר אצלו בחדר יודע שללא קשר לעונות השנה, הטמפרטורה שם תמיד מזכירה יום 50 באוגוסט. עם הזמן גם למדתי שרפי יודע הכל. עד היום אני שואל אותו, רפי, מי המרגלים שלך במסדרונות? וגם זוכר הכל. בזכות חושים מחודדים, כלום לא נסתר מעיניו. בזכות זיכרון פנומנלי, כל הדברים המשמעותיים נחרטים ונשלפים כשצריך. וזאת בזכות המגירה הסודית שנמצאת מאחוריו, ואליה מסתובב ושולף בכל דיון את הנייר הרלוונטי. שומר עלינו שנהיה תמיד מוכנים ומדויקים. לסיכום, אני רוצה להגיד, רפי, תודה על האתגרים והתמיכה במהלך השנים שזכיתי לעבוד תחת ניהולך,
ובכלל תודה על העשייה הפוריה שלך בצים לאורך השנים. אין ספק כמה גדולה השפעתך על צים כפי שהיא היום. חברה מובילה בענף ביעילותה, חברה שנחלצה מקשיים שהיו מטביעים ספינות אחרות, חברה גלובלית של עובדים מחויבים. וכמובן לאחל לך בהצלחה, אני מקווה שתנוח, למרות שאנחנו יודעים שלא, שתהנה משינוי האווירה, שתרשה לעצמך להיות בחופש מדי פעם, לא תמיד, שתיכנס לאתגר הבא ואין לנו ספק שזה יגיע, שתעשה חיל לא פחות ממה שעשית בצים. רפי, תודה. טוב, אנו נפתח את האירוע עם סרטון פרידה של עובדים מהעולם. לך רפי. Hong Kong agency office, Mr. Daniele, we wish you a happy retirement. Hey ya hey ya hey ya hey ya hey。 團結一心有新傳奇，哪怕是萬尺風浪，都可挽手衝天飛。嘿呀嘿呀嘿呀嘿呀嘿 ，Happy retirement to you. Wish you the very best in everything you do. Rafi, on behalf of everybody in Norfolk, we want to wish you the best. Have a great time. Cheers. Happy retirement. Enjoy yourself. Best of luck, Rafi. Take care. Best wishes. See you later. Bye. Bye. Rafi, take care. The best wishes from 1955. Enjoy life, Rafi. Yeah! As you know, Rafi, we speak many languages in Canada, so we wrote them all down for you. Good luck, Rafi. We would like to stay here and say to you one time, Happy retirement. Good luck, Rafi. 祝你好运. Best wishes from Guangzhou, South China. Mr. Daniele, thank you for everything you've done for us and for Zim. Best wishes to you and your family as you embark on your new course. And I hope you enjoy all the adventures that are to come. We'll miss you and take care. Bye, Rafi. Hey there, Rafi. We would we at Zim would like to thank you for your dedication and service you've given us over the many years, and we would like to wish you well in your future endeavors. Goodbye, Rafi. Good luck. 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 Good luck, Rafi. Best wish from Shanghai Fast Team. Good luck, Rafi. 祝你好运. Best wish from Zhanjiang, South China. Good day, Rafi. Greetings from America. Today, I salute you. I also want to recognize your Herculean task of the financial restructuring and the organizational changes. Few men could have pulled that off. So to you, I take my hat off and tell you a sincere thanks. Your company's a better place, a better position because of you. I want to thank you for choosing shipping as opposed to the restaurant business. I couldn't imagine what a restaurant with you as the chef would have been. In all sincerity, Rafi, I want to wish you and your family all the best in your next and your newest venture. Good luck to you. Happy retirement to you. Happy retirement to you. Happy retirement, hey! Happy retirement, hey! Happy retirement to you.
on behalf of all Europe employees, I thank you for your dedication, for your commitment, and all the support you have given to us. It was a pleasure working for you. Rafi, hi. After almost 20 years of serving this company, Zim, I must admit that it has been with great honor and proud to have served under your direction. I therefore thank you for all the trust you have put in us. Thank you and wish you all the best. And on behalf of all the German employees, I wish you all the best and viel Glück. Thank you. Rafi, on behalf of the Zim USA, we want to wish you the very best in your next venture in life. You've navigated the company through some very choppy times and left it in a better place than it was. I've enjoyed working with you. I don't have the pedigree that many of my colleagues have at Zim, and I would say on behalf of all of us, we wish you the very best. Thanks. Good luck, Rafi. 祝您好运 from 顺德 South China. Good luck, Rafi. 祝您好运 from Zhongshan, South China. Hi Rafi, it is extremely sad that you're leaving us. Looking back, the Zimpact vision which we commenced almost 5 years back is now reaping the benefits. Although initially we had thought that it would limit our exposure, however now looking at hindsight, your vision and your dream is now turning out to be a reality and have catapulted Zim amongst the top 5 profitable shipping companies in the world. We shall miss you, Rafi, and wish you all the best for the future and for all your new endeavors to come. Hi, Rafi Danieli. It was great to be with you. You're saying our best wishes. אני מתכבד להזמין את האחת והיחידה, מירי, בואי. שלום לכולם. חלק מכם אולי יודע שאין לי בעיה לשיר מול קהל, אבל לנאום, ובמיוחד מול קהל כה נכבד, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אבל הפעם המעמד מחייב, ואני מבקשת את סליחתכם אם הקול שלי קצת רועד, כי אני מאוד מתרגשת. רפי כידוע עבד בצים 39 שנים. כשהוא התחיל את תפקידו הראשון בקומה 9 של הבניין הישן, אני עבדתי בקומה 8 כמזכירת המפקחים הטכניים באגף מיכל וצובר. לא באמת הכרנו למרות שהיינו בעצם שכנים. עברו כמה שנים, רפי בינתיים מונה למנהל אגף התקציבים, כאשר אני הייתי מזכירת האגף הטכני. קשרי העבודה בינינו התחילו מכיוון שאני הייתי זו שהדפיסה את התקציבים לתיקונים והסבנות האוניות. זו הייתה נקודת ההשקה הראשונה שלנו ביחד. באיזה שלב רפי יצא בשליחות החברה לנהל את משרדי צים במקום ממנו באתי, דרום אפריקה. והתמזל מזלי לבקר ביוהנסבורג בדצמבר 90, ינואר 91, תאריך שקל לזכור מפני שאז פרצה מלחמת המפרץ הראשונה, והתארחתי אצל רפי ואשתו בבית, בדיוק בזמן שהטילים נפלו על הצפון, ולא הצלחנו להשיג את המשפחות שלנו בטלפון. אירחו אותי יפה מאוד והרגשתי ממש בבית. זו הייתה בעצם הפעם הראשונה שנפגשתי עם רפי וכמובן גם שרה מחוץ למשרד. אחרי שרפי חזר ארצה באמצע שנות ה-90, הוא התמנה לסמנכ"ל פרויקטים מיוחדים וגייס מזכירה, גם היא מדרום אפריקה. הבעיה הייתה שהיא לא ידעה לעבוד בעברית. ואז נכנסתי אני לתמונה כדי לעזור, וכן כך התחלתי לעבוד עם רפי. מיד איך שהתחלתי לעבוד איתו, גיליתי שאחת המשימות הקשות ועל סף הבלתי אפשריות עבורי, היא לפענח את כתב הסתרים שלו, כתב יד קטן. למרות שאני יכולה להגיד בגאווה שאני כבר די מומחית בפענוחו, זו משימה שמאתגרת אותי עד היום. כך היה גם שרפי מונה לסמנכ"ל כספים, ואחר כך גם למשנה למנכ"ל, בתקופה של המנכ"ל דורון גודר. במהלך השנים היו לרפי עוד 2 מנהלות, רותי באגף התקציבים, בתחילת התקופה של הפרויקטים המיוחדים, שאמרה
שהיא יכולה לפרוש בשקט כי רפי הגיע לתפקיד הרם של מנכ"ל. וכאמור אלין שעבדה איתו 14 שנה עד לפרישתה, ואז ירש אותי במשרה מלאה ב-2009. העבודה הצמודה עם רפי היא חוויה מעניינת ואינטנסיבית מאוד. ראיה לכך, אפילו לפני כחודש וחצי, לקראת סיום תקופת העבודה שלו, עם לחץ לסיים משימה, נפלתי בפרוזדור ושברתי עצם ברגל. והתוצאה הייתה שנשארתי בבית עד לפני כיומיים, אני סתם צוחקת, זה קרה בצורה טיפשית ביותר. רפי מעורה בכל דבר ויודע הכל. מדי פעם נתקלתי בשאלות בסגנון. לא קשה לך לעבוד איתו? משום מה היה לו דימוי של מנהל קשוח וקשה. לקרין לוי למשל היו חששות לפני שהסכימה לקחת את תפקיד העוזרת למנכ"ל, בגלל הדרישות כביכול הבלתי מתפשרות לשעות העבודה הארוכות וכו'. אבל האמת היא שבשבילנו זה היה ברור ומובן מאליו. עם רפי עובדים מצאת החמה עד צאת הנשמה. ותתפלאו, רוב הזמן היה ממש כיף, ואני גם מדברת בשם שלושת העוזרות, קרין, שמחה ומיכל. רפי לא בן אדם של נשנושים, אבל אם שמים לפניו קערת פופקורן, חיוך מאוזן לאוזן. ויש עוד משהו שכלכם ודאי לא יודעים, למשל, אתם ודאי מכירים את עוגיות המרוקאיות. מה שאתם לא יודעים זה שבצים הן קיבלו את שם חדש, העוגיות של רפי. מאחורי החזות הקשוחה ולא מתפשרת שלו, שיש לרפי לב חם ומתחשב ככל האפשר. אחרי הכל הוא הבעל של שרה, אבא ל3 בנות וסבא ל5 נכדות, והוא רגיל לסביבה הנשית שמנהלת אותו. בסופו של דבר, במהלך השנים מסביבנו התחלפו רבים, ולא רק בלשכה. כבר אמרתי שהעבודה בלשכה תמיד מאוד אינטנסיבית ותחת לחץ, ממש חמל. אך בתוך כל זאת, רפי ידע שאהבתי הגדולה היא לשיר, וכשהמקהלה חזרה לפעילות, הצטרפתי אליה לשעתיים כל שבוע, וכל פעם שהייתי ניגשת אליו להגיד לו שאני יורדת לחזרות, היה אומר לי, מתי תופיעו סוף סוף בקיסריה? התקופה הכי אינטנסיבית וקיצונית בלשכה הייתה ללא ספק בימים של ההסדרים הפיננסיים הראשון והשני. בזמן התהליך והדיונים, לקראת ההסדרים, באמת בלי להגזים, עבדנו מסביב לשעון ובעומס בלתי פוסק. אבל כל הקושי היה מלווה בהרבה חוויות וצחוקים שנשארו מהתקופות האלה, ורק אליהן אפשר לכתוב ספר זיכרונות שלם, או בעצם ספר מתח טוב וסוחף. דוגמה אחת קטנה לזה היא המפגשים עם הנושים עד אמצע הלילה, ובכלל זה במפגש הסיום, בלילה של החתימה על כל המסמכים, לילה ללא שינה בכלל. צין ואנחנו עברנו יחד תקופות טובות ותקופות קשות יותר, ועשינו זאת בהצלחה. אין לי ספק שזה הרבה בזכותך, רפי. כשעזבתי את התחום הטכני, לא עליתי על דעתי שיהיה משהו אחר מעניין יותר, והנה הופתעתי לגלות כמה מעניינים שאר התחומים, וגיליתי זאת הרבה בזכותך. רפי, אתה משאיר אחריך חותם על החברה וגם עלינו, אלה שעבדו איתך ולצדך. תודה רבה על התקופה המעניינת מאוד. אני רוצה לאחל לך דרך הצלחה בחיים החדשים, אך כמה שאני הבנתי, אתה לא יוצא לפנסיה, ויש לך הרבה תוכניות למלא את הזמן שהקדשת כל השנים לצים. חוץ מאשר כמובן גם הרפתקאות חדשות כאלה שמספקים החיים, שרה, הילדות והנכדות. אלי, אני מאחלת לך כניסה קלה ושתרווה סיפוק ועניין מהתפקיד החדש. מירי, תודה רבה על הדברים המאוד מאוד מרגשים. בשם חברי ההנהלה, אני רוצה להזמין את מר דני הופמן לשאת ברכה. רפי, יש פתגם ידוע של ימאים, פעם היו אוניות מעץ ואנשים מברזל. לפחות באופן מטאפורי, רפי נמצא זמן רב בצים מהימים שהיו מדפיסים במכונת כתיבה, מחשב על שולחן היה מדע בדיוני. צים עברה אינסוף שינויים,
ורק מעט דברים נשארו קבועים בנוף. רפי היה אחד מהם. מאז שהיה אחד מהצעירים המוכשרים של מתי מוריצ'טרן, ועד שהביא צעירים משלו שכבר עשו מאז קריירה, תמיד היו מאלה שהשרו הרבה ביטחון. היה ברור שכל מה שנמצא בידיים שלו יזכה לטיפול סופר מקצועי, ענייני ומוצלח. כשרפי קיבל את תפקיד המנכ"ל, בשיאו של אחד המשברים הגדולים ביותר שנתקלנו בהם, עוד לא ידענו אז מה מחכה לנו בהמשך, הייתה בצים תחושה של הקלה. ידענו שכעת ההגה בידיים בטוחות. עברנו 8 שנים של סערות קשות, וכולנו, גם הוותיקים והמנוסים ביותר בענף, ראינו דברים שמעולם לא קרו בעבר. קשה לדמיין איך היינו עוברים את השנים האלו בלי הנהגה של רפי. רפי הוציא את החברה ממצב בלתי אפשרי. אחרים אולי היו מוותרים מראש, אבל במידה רבה, בזכות ההובלה של רפי, אנחנו עדיין כאן. רפי הוביל 2 הסדרים פיננסיים קשים ומסובכים, שעוד ילמדו עליהם בבתי ספר לכלכלה ופיננסים. יכול להיות שאתה הולך לשם משהו. טלטלות ושינויים היו מנת חלקם של רוב העובדים, בעיקר ברחבי הגלובוס. צמצומים ושינוי ארגוני היו מילים גבוהות ויקרות, אבל בשטח נשאו ועדיין נושאים במשימה. את המשפט שטבעת בחותמך עצים ושחקן גלובלי, המתמחה בנישה ספציפית, ניקח איתנו כצידה לדרך. כמו גם, אוניות לא מחכות לנמל ואתם מסוגלים ליותר. נראה לי שכולנו כאן מרגישים שהייתה לנו זכות מיוחדת להיות חלק מהצוות שלך. כולם מאחלים לך הרבה הצלחה בעתיד, ובעיקר הרבה נחת וזמן איכות עם האישה והמשפחה. תודה. רפי, אנחנו יודעים שאתה מאוד מאוד אוהב את להקת הזמר. אז הכנו לך מחרוזת שירים משירי יהורם גאון, כדי לרגש אותך עוד יותר. בבקשה. ממש במו ידיי, עוד לא הכל ניסיתי, עוד לא אהבתי די. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו, מתי? בקש לו בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה פתוח. כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלון, כל הכבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש את הכבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש את הכבוד. איפה הן הבחורות והן עם הקוקו והסרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? איפה עם הקוקו והסרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? אם געגועים שוברים את לבבך, אם אתה חולם ולא אכפת לך, תבוז לגאווה ושמח באהבה, אל תשתף.
כל יופיו של העולם הנגיש ההיא לך, איך בניתנת, איך לא שמרת, היא לא תשוב יותר, היא לא תשוב יותר. וואי, כמה זה מרגש. בשם העובדים, אני רוצה להזמין את יושב ראש מועצת העובדים לברך אותך, רפי. טוב שהזכרת את שמי. לא, זה לא צחוק. יש כאלה שלא יודעים, לא מכירים. יש, מה לעשות? תודה רבה למקהלה, באמת רגשו אותי, מאמין שגם אתכם. רפי, יש בינינו היכרות של עשרות שנים. שומעים? כן? בתחום המקצועי כמובן, כספים וועד העובדים, וגם באופן האישי, בתחום האישי. כיוון שכך יש לי הרבה מה לומר עליך. בנוסף, מספר עובדים גם ביקשו שאברך אותך בשמם. אז אני מקווה שבזמן שהוקצב לי, הצלחתי לתמצת את דבריי למספר שורות. רפי היקר, בשמי ובשם כל העובדים, ברצוני להודות לך על השנים הרבות, בהן עמלת והשקעת את מלוא זמנך ומרצך לטובת ענייני החברה. החל מתפקיד כלכלן באגף תכנון ופיתוח, וכלה בניהול חברת צים הגדולה. במהלך שנים אלו הקפדת לשמוע ולהכיר כמעט את כל עובדי החברה בארץ ובחו"ל, כולל עיסוקם המקצועי. אי אפשר היה לפספס ולהתעלם מכישוריך המקצועיים ויכולותיך, והם פלא שהתקדמת והגעת לאן שהגעת. למזלנו, העובדים והחברה, היית שם ברגעיה הפחות טובים של החברה. ידעת מה בדיוק צריך לעשות כדי לתת לצים את ההזדמנות לחזור לגדולתה. גם בשנים קשות לספנות העולמית, ולראיה, הנה אנחנו כאן בשנת 2017. רפי, אתה נחוש, דבק במטרה, לעתים גם עקשן, מקפיד על הפרטים הקטנים כגדולים, והכל נראה שברור לך מאוד.
למנכ"ל הנכנס, מר אלי גליקמן, ברצוני לאחל לך ולכולנו שתמשיך להצעיד את החברה קדימה במסלול הטוב שרפי סימן לנו. רפי, יום זה הוא יום מיוחד, יום של פרידה מאדם מיוחד, אישיות שלא נוכל לשכוח. אני יודע שאתה איש משפחה לתפארת, אך עכשיו יהיה לך פנאי להשקיע וליהנות מהמשפחה, ושהם גם ייהנו ממך הרבה יותר. אני מאחל לך בשם כולנו הרבה בריאות והצלחה בהמשך דרכך לכל אשר תפנה. ברצוני להזמין את מנכ"ל החברה הנכנס, מר אלי גליקמן, לשאת דברים. לפני דבריי, קודם כל תודה רבה למקהלה, רפי, הייתה שווה השקעה במירי אני רואה, יש תוצרת למקהלה ועתיד גדול אני מקווה גם. שלום לכולכם, יושב ראש חברת צים מר אהרון פוגל שמכבד אותנו בנוכחותו, יושב ראש מועצת העובדים מר אבי שטרית שנעלם לי פה, עובדות ועובדי צים, מנהלות ומנהלים, ואחרון חביב, רפי דניאלי, מנכ"ל החברה. אני שמח לפגוש אתכם היום כאן, בפעם הראשונה, באופן קצת יותר רשמי, עם כניסתי לתפקיד. רפי מסיים 8 שנים כמנכ"ל החברה, וכ-40 שנות עבודה, בצים, מספרים, מכובדים, בכל חברה, במיוחד בחברת צים. רבות דובר על ההיסטוריה של רפי ואני לא אחזור על הדברים, החל מהצטרפותו לחברה לפני כ-40 שנה. אני רק אדגיש את השנים האחרונות בתפקידו כמנכ"ל. לכל אורך ההיסטוריה, רפי ליווה את החברה בפרויקטים, בתהליכים ובאתגרים רבים, גדולים ומורכבים, ככל שהיו לאורך השנים ובמיוחד בשנים האחרונות. אני באופן אישי הכרתי את רפי לפני כ-15 שנים, ובשלושת החודשים האחרונים שהייתי לצידו שעות ארוכות, שרק הוכיחו את מה שהתרשמתי בהיכרות הראשונה לפני כ-15 שנה. למדתי להכיר את רפי כמקצוען אמיתי, איש עבודה שיורד לפרטים ושומר על הסטנדרטים הגבוהים ביותר. גם ביום האחרון לתפקידו בחברה הוא משקיע ומתייחס לתפקידו כאילו היה זה היום הראשון. בשנותיו כמנכ"ל החברה, רפי הוביל את צים במהלך המשבר, למעשה המשברים הקשים ביותר שעברו על ענף הספנות בכלל ועל חברת צים בפרט. בהובלתו נועלו מהלכים בקנה מידה עולמי להצלה של חברת צים מקריסה פיננסית וכן לביצוע שינויים ארגוניים מקיפים ועמוקים. את כל אלו הוביל רפי בהצלחה ובכישרון רב. אני להודות לו באופן אישי על הליווי שלי בשלושת החודשים האחרונים ובהכשרתי לכניסה לתפקיד המאתגר והמכובד. אני רוצה להודות לרפי על כל מה שעשה למען החברה ועובדיה במהלך עשרות שנות עבודתו בחברה. אני בטוח שתצטרפו אליי, קודם כל באיחולים של כמובן בריאות והצלחה בדרך החדשה, באתגרים שעוד נכונו לו, ובעיקר כמובן בהנאה והשלמת המחסור של השנים עם המשפחה, ובעיקר גם עם הנכדות החמודות כפי שראינו בימים האחרונים.
בחודשים האחרונים הכרתי עצים מקרוב, התרשמתי מהמקצוענות, מהעבודה המסורה של העובדים ושל העובדות, למדתי על האתגרים הקשים הניצבים בפנינו. צים הוא ארגון גדול ודינמי שעומד בפני אתגרים רבים בשוק תובעני ותחרותי. לצים יש אתגרים רבים גם שאין לחברות אחרות. בין השאר, העובדה שאנחנו חברה עצמאית ולא שותפה לבריתות שנרקמו בשנה האחרונה. אנחנו לא חלק מהבריתות הגלובליות, מה שמהווה אתגר רב עוד יותר, ונטל ההוכחה נמצא בפנינו. אני משוכנע שיש לצים היום את היכולת למנף את הייחודיות שלה, לפתוח דף חדש ולבנות חברה מצליחה ורווחית שתהיה מהמובילות בענף. אני סומך עליכם, אני בטוח ביכולתכם ואני בטוח שתעמדו לעזרתי. המטרות שהצבתי לעצמי עם כניסתי לתפקיד הן הובלת צים ליעדים חדשים ולהצטיינות בכל התחומים, בראש ובראשונה להשגת רווחיות. בשמונת הרבעונים האחרונים רפי וצים הובילו לשיאים חדשים, ולמעשה ברבעון האחרון צים נמנתה עם החברות המובילות, אם לא המובילה, בענף הסופנות. אני משוכנע שהצלחתה של החברה תלויה בראש ובראשונה בכם, בעובדים של החברה. העבודה המקצועית שלכם, רוח הצוות, השאיפה לציונות ולהישגיות הם גורמים חיוניים לעתיד שלנו. זה ידרוש מכולנו מאמץ ונחישות רב, אבל התמורה תהיה כדאית. הסיסמה שלי, ומי שלא ראה את הסרט שיבוא אליי ואני אסביר לו, משם חונכתי, זה להתחיל במלוא המהירות ואז להגביל. אני מאמין שביחד נעלה את צים על מסלול של שגשוג והצלחה. רפי, שוב, תודה רבה על הכל, תודה על התמיכה ובהצלחה רבה לך. ברצוני להזמין את יושב ראש הדירקטוריון, מר אהרון פרוגל. אני חושב שאני מתגאה בזה שאני יושב ראש הדירקטוריון. אני לא יודע אם אותו דבר או פחות מזה ששרתי פעם אחת יחד עם המקהלה של צים. ודרך אגב, אני חשבתי ספונטנית אולי להציע שנשיר את זה פה, אבל השיר, יש בו דברים שמתאימים או יש בו דברים שלא מתאימים. השיר היה אני גיטרה. הנסיבות שהוא נכתב לא מתאימות. יש גם שם איזה בית שאני לא יודע אם הוא מתאים לרפי, כי אני מכיר אותו, אני חושב טוב, אבל אולי לא עד כך טוב. אתם יודעים, מה שנוגע לבנות, יש הסכמים והבנות, אני לא יודע אם זה. אבל יחד עם זה, המשפט המסיים שם, הוא מתאים מאוד לאירוע שלנו, אם אני זוכר נכון את המילים. זה מרגש, אז אני מתרגש. אני גיטרה, הייתי פעם עץ אולי, ובתיבת התעודה אני זוכר את כל מי שניגן עליי, ואני אומר תודה. עכשיו, תראו, ניהול זה מרוץ שליחים. אתה רץ אחרי האינסוף עד שאתה מביא את המקל למישהו אחר. אבל המיוחד במרוץ השליחים הזה, שאין כדוגמתו באף אולימפיאדה. עושים את זה בדרך כלל למרחקים צעירים, 100, 200, 400 מטר. 4 כפול. אצלנו פתאום בתוך המרוץ שליחים הזה היה...
אז במרוץ השליחים הזה, יש פתאום אחד שרץ מרתון, אחד לפניו 100, באמצע 400, פתאום אחד רץ מרתון, עד שהוא העביר את המקל למישהו אחר. וזה כמעט מרתון, 42. וזה דבר מאוד מאוד מיוחד, הוא לא מיוחד רק בזה שאתה כל הזמן באותו מקום. אתה בכלל לא באותו מקום, וכולל היום האחרון לעבודה, אתה עובד כאילו הנצח לפניך, ואתה רק מתחיל את היום. וכמובן, כל זה תוך כדי התפתחות אישית מדהימה, ותרומה שאין ארוך לה לצים. דרך אגב, אולי עוד דימוי מעולם הספורט, אני מאוד אוהב כדורסל. תפקיד הרכז הוא תפקיד מרכזי, אבל הוא כמעט ולא תלוי במספר הנקודות שהוא קולע, זה תלוי בכמה הוא עושה את אלה סביבו יותר טובים. וזה אחד התכונות הכי בולטות שראיתי אצל רפי, איך הוא הופך סביבה כל כך מורכבת, עם כל כך הרבה סוגי פעילויות, בצורה הרמונית, למשהו שבסוף פורץ קדימה, בתוך משברים, לא בתוך משברים, ועושה את זה. זה רכז שיודע לעשות את כולם יותר טובים. רפי גם עסק בכל הפרמטרים של החברה. כי כשאתה מסתכל מראש גבעה על כל מה שקורה, אתה רואה פתאום המון פרמטרים, המון מצבים משתנים, המון אופטימיזציות חדשות, ואתה כל הזמן צריך לכוון, לנהל, בדרך של אינטראקציה עם כל מי שעובד איתך. אחת התכונות החשובות של מנכ"ל טוב בעיניי, באיזה מידה המערכת יכולה לתפקד בלעדיו אחר כך. ויש לנו שדרות מנהלים שהן מדהימות באיכות שלהם, כאשר מנכ"ל כל כך דומיננטי כמו רפי עוזב, הכל ימשיך והכל יהיה טוב ויותר טוב בדרך שהוא יתבע. בשלוש השנים שעבדתי עם רפי, אני התרגלתי בשיפורים באוסף של אופטימיזציות, כי החיים מורכבים ויש הרבה מגבלות. מה שקרה פה בשלוש שנים, מאז המשבר האחרון, הוא לא רק, ברוח התקופה יש רייטינג, אז עלינו ממקום 19 למקום שני ברבעון האחרון, או אחד מהחמישה, היום במשחקי ריאליטי זה לא חשוב, אם המשחק מעניין הוא לא חשוב ממקום ראשון שני וכו', וזה הישג מדהים. אבל ליצור תשתית של הוצאות תפעול באותה התייעלות ואפילו גידול בכמויות, שחוסכת 250 מיליון דולר כבסיס לשנים הבאות, זה דבר מאוד נדיר והישג מדהים. ככה שמבחינה זאת, אני אגיד תכף משהו על אלי, אבל מה שאני רוצה להגיד לרפי, מעכשיו אתה לא רק מר דניאלי, אתה מר צים. ולגבי אלי, אני לא אוהב הגדרות, אבל אני אגיד משהו. אלי הוא מנהיג נאור. הוא עשה את זה בכל מקום שהוא היה, בין בצבא, בקדמת היחידות הכי חשובות ומורכבות, דרך פרטנר, חברת חשמל, ומבחינתי מנהיג נאור זה מנהיג שמקבל החלטות, אבל הוא עושה את זה באינטראקציה ועם הרמוניה מלאה עם כל מרכיבי החברה. אגב, הייתי בקונצרט, לא יודע אם בחיפה הוא בטח היה גם מי שהיה השביעית של בטהובן. אני אגב לא מומחה למוזיקה, תחשבו, אבל זו יצירה מאוד יפה. המנצח היה פנחס סוקרמן שהוא ידיד שלי. באתי אליו אחרי הביצוע המופלא שלו, ואמרתי לו מאחורי הקלעים שסליחה שאני עושה השוואה בניהול לבין ניהול מוזיקה, אבל הוא ביצע במוזיקה את מה שאני חושב שזה עקרונות של ניהול. יצירת הרמוניה במצבים משתנים. רפי עשה את זה, ואלי, כמו שאני מכיר, עשה ויודע, יעשה וימשיך ויעלה, וכולנו איתו. אז ברוך הבא, אלי.
רפי, אתה הובלת אותנו למצוינות בכל התחומים, וגם בתחומים של מה שנקרא המקהלה, או חבורת הזמר, היום היא להקת הזמר, והמצוינות הזאת אנחנו רוצים להביא אותה לבמה פעם נוספת. בבקשה. הצרצרים בקיץ שרים להם, ימים קצרים בקיץ עוברים להם, והמלה תשיר בקול עצוב מאוד, כנר יקר סימרת כבר, עכשיו אולי תרקוד. לי לא אכפת, לי דווקא די נעים לשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים, ולהתייצב לפני האלוהים עם שתי גומות של חן ועם 6 מיתרים קרועים. עונים הסקסופונים, האח האח, החיילים הערב צלולים כל כך, תופי הדוד מקים שרים הכינורות, הכלבלה האומללה תמיד רואה שחורות. לי לא אכפת, לי דווקא די נעים לשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים, ולהתייצב בפני האלוהים עם 2 גומות של חן ועם 6 מיתרים קרועים. היו שלום בינתיים, אחים שלי, מחר יאיר השחר לכם ולי. עכשיו כתיפה שחורה נפרסת על העיר, עכשיו אפשר שלום לומר ולהיפרד בשיר. לי לא אכפת, לי דווקא די נעים לשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים, ולהתייצב לפני האלוהים עם 2 גומות של חן ועם 6 מיתרים קרועים. ולהתייצב לפני האלוהים עם 2 גומות של חן ועם 6 מיתרים קרועים. תודה רבה ללהקת הזמר המדהימה של צים. רפי, אני מתרגש, נרגש ורוצה להזמין אותך כמנכ"ל בפעם האחרונה לשאת דברים מול עובדי החברה. בבקשה. אני אתחיל בזה שזה לא הוגן. אחרי כל מה שנעשה פה לדבר, אני פשוט נרגש, אין לי מילים.
פשוט לא בסדר. זה אחד. שתיים, אין לי מה להגיד כבר. אחרי כל מה שאמרו פה, אז אתם יודעים את תולדות חיי, אתם יודעים על המשפחה שלי, אתם יודעים מה עשיתי, מה יש לי להוסיף עוד? אז כבר בעיה, מה יש לי להמשיך להגיד? אבל לא יודע, אני חושב שאני מצפים בכל זאת. אז תסלחו לי שאני נרגש. כן, 39 שנים. תקופה ארוכה, אבל אם אני אסכם אותה בשתי מילים, אני חושב שהרגשת סיפוק אדירה לעבוד בצים, לעבור את השנים האלה, לעבור הרבה מאוד שינויים, תחבורות, משברים, הצלחות, רגעים קשים, רגעים שמחים. וזה סיפוק אדיר. והנקודה השנייה זה גאווה אדירה. בסופו של דבר, להיות חלק מהמשפחה הזו, משפחת צים, ולהנהיג אותה ב8 שנים האחרונות, ולהוביל את החברה לאיפה שנמצאת היום, יש לי הרגשת סיפוק וגאווה. אני רוצה להגיד כמה דברים מצומצמים. אני חושב שלכל העובדים, בעיקר הצעירים, יש לכם סיכוי. עובדה, התחלתי לעבוד בתכנון פיתוח, ואני חושב שכבר אז, אני מגלה לכם סוד, כבר אז רציתי להיות המנכ"ל. ולא הסתרתי את זה דרך אגב. אמרתי את זה בצורה גלויה, אני לא מבין איך לא פיטרו אותי, אבל לא הסתרתי את הרצון הזה. כך שיש סיכוי לכל אחד בסופו של דבר, עם הרבה עבודה, נחישות, רצון, להגיע לשם. אני שמח וגאה בשנים האחרונות לנהל את חברת צים, לקחת את שרביט המנכ"ל בתחילת המשבר העולמי, שצים עם הרבה חסרונות מבניים שיש לה, גם נכנסה למשבר בצורה עוצמתית יותר ועמוקה יותר, וכבר נאמר שהיא נכנסה, לא היו הרבה האמינו שבכלל אפשר לצאת ממשבר כזה עמוק ולהיכנס להסדרים הפיננסיים. אחד הקשיים הכי גדולים שלי כמנכ"ל בתקופה הזו, זה א', מנכ"ל הוא בודד. ההחלטות שהוא מקבל לאורך כל הדרך הן קשות, והן בסופו של דבר האחריות כבדה מאוד. והדבר המרכזי דרך שאני מרגיש היום, זה אותה הקלה שיורדת מעליי ועוברת לאלי. שהוא מרגיש עכשיו את הכובד על הכתפיים שלו. אבל זו הקלה הגדולה, אבל ברצינות, לנהל חברה במשבר זה לא פשוט. כי מצד אחד צריך להתמודד עם משבר שהוא קשה וכבד, ואני אומר בצורה מאוד ברורה שחלק גדול מהעובדים אפילו לא מבינים ולא יודעים עד כמה המצב שלך גרוע, והתמודדנו עם זה. אבל מצד שני, עם כל ניהול המשבר, להמשיך לנהל חברה ולתת לעובדים את התחושה של אופק ועתיד, שאפשר לצאת מזה, ולרוץ עם שני הדברים האלה במקביל, זה משהו מבלבל. ואני יודע שזה בלבל, אני יודע שזה בלבל עובדים, אני יודע שזה בלבל גם מנהלים, אבל אני לא חושב שיש דרך אחרת שאפשר לנהל חברה ולהריץ אותה בלי לשמור על האיזונים האלה. כי קל מאוד לשקוע במראה השחורה, ואז בעצם באמת מגיעים לשם. ולשמור על האיזון הזה, זה משימה לא קלה שאני נתקלתי בה לאורך 3 ההסדרים, וכל אחד מהם היה קשה יותר מקודמו, אבל אני שמח בסופו של דבר שעברנו את זה. אני חייב להגיד לכם שאחד היו לי 2 דברים שהיו לי מול העיניים בניהול המשברים האלה. אחד, זה להסתכל על צים כממשיכה ומפליגה קדימה, וממשיכה לשאת את הדגל של 7 הכוכבים ולא נעלמת. אבל הנקודה השנייה היו אתם העובדים.
להסתכל לכם בעיניים ובעצם לדאוג למקום עבודה ל-5,000 משפחות בעולם, שמתוכם למעלה מ1,000 בישראל, ולדעת שאם צים נופלת, אז לאלפי משפחות אין מקום עבודה. וזה היה חלק מאותה לגאסי שאני לקחתי על עצמי שאני חייב להציל עצים. ואני שמח מאוד שבסופו של דבר אנחנו נמצאים היום והכל נראה לנו מין כזה פתאום משהו טבעי ורגיל, ואם אנחנו מסתכלים רק על השינויים המבניים שהחברה עברה רק לפני 3 חודשים כתוצאה מכל השולים באליינסס, שאנחנו לא חלק מהם, ואני חייב להגיד לכם שהייתה לנו אפשרות להיות חלק מאותן בריתות, מאחת הבריתות, והחלטנו במודע לא להיות שם, אלא להיות עצמאיים. ורק השינויים האלה של המבנים, של הקווים בחודשים האחרונים, של כניסת אוניות, החלפת אוניות, גידול, שדרוג, עברו בצורה כל כך חלקה, לפני כמה שנים זה היה משהו שבכלל בלתי אפשרי לחשוב שזה ניתן לביצוע, ואני חושב שכולם הרגישו את העבודה ההרמונית בין כל הגופים, אבל את המעבר החלק הזה של שינוי מבנים, וכל הקווים עובדים במבנה החדש, והולכים קדימה ולא מרגישים שום שינוי דרמטי. אני חושב שזה הישג גדול לחברה, שהעובדים שלה בסוף רתומים להצלחה שלה, מבינים מה גודל המשימה שמוטלת עליהם, ואיך לוקחים את החברה הזו קדימה הלאה לשנים הבאות. אני חושב שהנושא של ויז'ן הוא אחד הדברים הכי חשובים והכי מרכזיים. אני עם כניסתי לתפקיד המנכ"ל, היה לי ויז'ן מאוד ברור איפה אני רוצה להגיע, וכל השינויים שעשיתי בדרך היו חלק מהנדבכים האלה. כמובן שלא יכולתי לבצע את הכל במכה, אבל הדברים היו ברורים לי בצורה מאוד סדורה מראש. זאת אומרת, שום דבר לא בא בהפתעה ושום דבר לא בשליפה בדרך, אלא עם תוכנית מאוד מאוד סדורה. ב-2013 הצבתי יעד שב-2018 החברה ברווחיות שלה, לא בגודל, ואמרתי מפורשות שהגודל והמיקום שלנו ברנקינג של הגודל של החברה הוא לא רלוונטי. באיזה מקום נהיה, אם נהיה מקום 19, או נהיה מקום 15, או נהיה מקום, כל מקום אחר. רצה המזל, בגלל המיזוגים, אנחנו במקום 19 הופכים להיות משהו מקום 10, ובקרוב אולי מקום 7 או 8. אבל זה לא מה שחשוב, החשיבות זה היה הרווחיות. וששמתי יד ב-2013, שב-2018 אנחנו רוצים להיות בין 5 החברות המובילות, הסתכלו עליה כאן עוזה, משהו לא סביר, זה לא יכול להיות שחברה כמו שנראינו יכולה להיות שם, ואני חושב שזה הושג תודות להרבה נחישות. הרבה נחישות לא רק שלי, הרבה נחישות של המנהלים ונחישות של העובדים, שלכם. בסופו של דבר, לעשות את העבודה, לעשות את הטוב, לחפש כל פרט וכל דרך איך משפרים את הביצועים של החברה ואיך הולכים קדימה. והמקצועיות פה גברה על כולם. עצם העובדה שאנחנו הצלחנו יחד, בכוחות משותפים של כל העובדים בארץ ובעולם, לא רק לסגור פערים, ובואו לא נשכח שבאותו זמן גם חברות האחרות רצות ועושות שינויים והולכים קדימה, זה אומר שאנחנו היינו טובים יותר מכל האחרים. ואם היינו בתחתית הסולם ברווחיות, אנחנו נמצאים היום בחמישייה המובילה, שזה הישג אדיר לכם, וכל אחד מכם צריך להיות גאה שהוא תרם לתהליך הזה שהביא את החברה לשם. כשאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו רואים בחברה כבר רווחית, ורווחית לא כתוצאה מרווחי הון כמו שהיה לנו בעבר, רווחית בפן התפעולי שלה. תודות למבנה החדש, תודות לקווים החדשים, תודות להרבה מאוד שינויים, אני לא אתחיל לפרט אותם, אתם מכירים אותם. כך שבסך הכל אני משאיר חברה יציבה, טובה, עם אסטרטגיה ברורה של ראייה קדימה, עם תשתיות גלובליות טובות שמאפשרות את קפיצת המדרגה הבאה לחברה. אני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם אישית
על התרומה, ואני מכיר את הרבה מכם באופן אישי. אני רוצה להודות לכם על העבודה המשותפת, על התרומה שנתתם לחברה. ודרך אגב, מה שעושה לדעתי את ההבדל בינינו, צים, לחברות אחרות, זה הנשמה. אני חושב שבצים יש נשמה יתרה שאין בחברות אחרות. בהרבה מקומות באים לעבוד, עושים את העבודה, עושים אותה טוב, עושים אותה מקצועית, אבל אני חושב שפה יש איזשהו משהו שהוא בנשמה שמחבר הרבה יותר עמוק כל אחד ואחד מאיתנו להצלחות האלה. אז הרבה תודה לכל אחד ואחד מכם. אני לא אתחיל להזכיר שמות והרבה, אבל אני רוצה שני שמות בכל זאת. אחד זה מירי, איפה היא? שבלי מירי אני חצי בן אדם. לא מסוגל, באמת, לעשות שום דבר בלי מירי. לא לטלפן, לא לחייג, לא לקבוע פגישה ביומן. זה הכל מירי, מירי תעשה. אפילו יום חופש אני לא יכול לקחת בלי מירי. מה? אז מירי, המון המון תודה על 8 שנים. עבדנו גם קודם יחד, זה לא 8. אבל באמת, אם הצלחת לסבול אותי ב8 שנים, אז מגיע לך פרס נובל. כל הכבוד ותודה. אלין, דרך אגב, אם מדברים על 14 שנה עם אלין בערך פעם בשבועיים הייתה עושה לי שיחת הערכה. הכנסת, סוגרת את הדלת, ומתחילה להעיר לי כל מיני הערות. עכשיו, כמנהל יכולתי לנפנף אותה. אני לה, אלין, תעשי לי טובה, תפסיקי את זה. לא, אבל הקשבתי לה, והייתה עניינית. כל פעם הייתי חורג, אז הייתה עושה לי עוד אבל בסך הכל נהניתי מאוד לעבוד עם אלין 14 שנה. אז תודה רבה גם לך, אלין. אבל השם השני, אני חושב שכולנו חייבים לו הרבה, זה גיא. גיא ליווה אותנו בהסדר השני. הוא הגיע ונחת ישר להסדר. ומפה להסדר כזה מורכב וכזה מסובך, שאנחנו מדברים, שוב, אני לא אכנס אליו, מדבר על 130 נושים, עם חובות אדירים, עם אי יכולת לשלם, לצלול לסיטואציה הזו, ולהבין את כל פרטי הפרטים, ולהתנהל מול כל ה-130 נושים האלה, ולהתעופף בעולם כמו פורפרה ממקום למקום, זה הישג אדיר, ואני חושב שגיא עשה אותו בהצלחה. ואני חושב שאנחנו חייבים לו הרבה להצלחה הזו. גיא גם מסיים לעבוד היום, מי שלא יודע. האמת שהתחייבתי לגיא שאני לא עושה את זה. אבל זהו, כמה הספים הפרנו במשך השנים, זה לא זה. אז באמת, גיא, אני רוצה להגיד לך תודה על 4.5 שנים נפלאות שבה וליווי את העצים, גם את הסדר 2014 וגם את הרגיל של 2016 שהיה לא פחות קשה, למרות שהוא היה תקופה קצרה, למרות שהוא היה בסכומים קטנים, אבל כל הסדר הוא יותר קשה מהקודם. אז אני חושב שעל זה מגיע לך תודה רבה, בשמי ובשם כל טוב, יש לי עוד הרבה שמות, אבל אם נמשיך ככה אז אני לא אעזוב. אז אני לא אמשיך. אז באמת, תודה רבה לכולם. היה לי כיף לעבוד פה. יש לי פינה חמה, גדולה, בלב לצים. אני אמשיך לעקוב, אני מאחל להם הצלחה. ואלי, אני מאחל לך שתמשיך להציל את החברה הזו קדימה, ותביא אותה לפסגות חדשות, לביצועים הרבה יותר טובים ממה שאנחנו עשינו. בהצלחה ותודה לכולם. רפי, אתה לא הולך לשום מקום, יש עוד משהו קטן, עוד דבר מרגש אחד.
לך שזה שבוע הפתעות. זה נשף של 3 ימים שכל הזמן עושים לי הפתעות על הפתעות. זה... טוב, אז זאת הפתעה אחרונה בהחלט. סתם. אנחנו יודעים שטובת העובדים ודאגת העובדים תמיד הייתה ועדיין בראש מעייניך בכל דבר שעשית. ובחרנו באמת באיזושהי דרך לבטא את זה, כדי שישאר לך משהו שמשקף את הערכתנו לזווית הראייה הזו כמתנת פרידה צנועה. משהו מרגש שתוכל למצוא בו גם את עצמך וגם את כל עובדי החברה. מהרגע הראשון שהיית... חכה רגע, חכה. מהרגע שהיית כלכלן שרצה להיות מנכ"ל ועד היותך מנכ"ל, תמונת פסיפס עם כל העובדים בתוכה. בוא תפתח. רפי, בהצלחה. עוד משפט אחד, מה שהם עשו לי פה ב3 ימים האחרונים זה לא לאנשים לב חלש. זה מהפתעה להפתעה, וכל פעם זה עולה רמה, וזה מרגש, וזה רק מעצים יותר את הכאב של העזיבה מצד אחד, אבל את הנשמה האדירה שיש בחברה הזו. תודה רבה. טוב, אין יותר הפתעות. אני מזמין את כולם לכיבוד ברחבת הלובי, והצלחה לכולם. לכולם. I am saved.